אני כבר עוסקת בזה קרוב ל-25 שנים. ובתחילה, גם אני לא ידעתי שיש זה קיים. אבל הייתי עובדת בארגון שהיו עוזרים למשפחות, ואני הייתי הולכת מהארגון הזה לעזור למשפחות. ופעם אחת שהייתי אצל המשפחה, ראיתי ילדה שם, בת 16 או 17, שהיה לה פה על הצוואר אדום. והיא אמרה לי שיש לה חבר ערבי. והיא הייתה קטנה, היא לא ידעה, והוא קנה לה ונתן לה ופינק אותה, כמו שכולם עושים, ונתן לה הרבה תשומת לב וכסף ומתנות, והיא תאהבה בו, וכשהיא רצתה לסיים את זה אחרי שנה, היא אמרה לו, לא מתאים לי, אני רוצה להפסיק. מרגע שהיא אמרה שהיא רוצה להפסיק, הוא הרביץ לה מכות. אז זה היה סימנים, ואז היא אמרה לי, את לא יכולה לעזור לי. אמרתי לה, למה? היא אמרת לי, הוא מסוכן. אמרתי לה, אני כן יכולה לעזור לך. ואם תעזרי לי, אני אעזור. כל כך הרבה שנים, אז היה פעם בבת. אבל היום זה משהו מפחיד. זה כל יום 2-3 טלפונים, כל יום 4 טלפונים, בלי סוף. אז השבוע קיבלתי 4 בנות. זה 2 בלילה, זה 3 בלילה, זה... הם רצים מהר לחלץ, ואם יש בת בכפר, צריך לערב את הצבא, צריך לערב אנשים. חבר'ה שלנו רצים ועושים את כל זה. ואני פה יושבת איתם, ומתחילה לטפל. במה לטפל? בפצעים שנהיו להם בתוך הלב. מהמכות, והביזיונות, וההשפלות שהם עברו, והצרות. וזה פתאום נהיה, אני עומדת פה על 25 בנות, וזה פתאום נהיה לי מפעל בלי שאני ארצה גדול. ונכון שההתחלה היא מאוד קשה, אבל הסוף הוא גם טוב. אחר כך שהן מתרפות, והן חוזרות לעצמם, הן לא יודעים איך להכיר תודה, אז הן שומרות שבת, ומתחילות להתחזק, ואז הן רוצות שידוך, ואז אני מחתנת אותן, וככה זה הגלגל. וברוך השם, בתוך ה-25 שנה, כמעט 700-800 בנות חיתנו. תפילתך ילדה שלי, אל תעצרי, שומעים אותך עד לשמיים. כל השערים כולם, גם הנעולים, נפתחים עכשיו עד לשמיים. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר, תפילותייך מתקבלות שם במרומים. לא מזמן חילצנו בת מכפר, ילד קטן בגן, הוצאנו אותו, שמנו אותם לגור במקום שמור עם הילדים. הילד רואה את צבא, זורק אבנים על החיילים, ילד קטן. למה אתה עושה את זה? ככה לימד אותו אבא. כשאתה רואה חיילים, תזרוק אבנים. זה המצב שהגענו. אז אני, מה שאני עושה פה, אני עובדת קשה בשביל להציל לפני שיגיעו עם ילדים. תחשבי, 25 בנות, רק אוכל, 3 ארוחות ביום, כל יום תחשבי את. אז היום זה בא מכל המגזרים, לא משנה חילוני, דתי, דתי, לאומי, חרדי, כולם. גם צרפתיות הגיעו אליי וגם הצלתי בעבר צרפתיות. כן, כי בצרפת זה אותו מצב. גם בצרפת הביאו לי בחורה במיוחד, ברוך השם הצלחתי להציל אותה. לכן אנחנו ממש עושים את כל המאמצים לשתף את כל עם ישראל. אני לא יכולה לשבת לבד ולהגיד לו, רק אני עושה, אבל אי אפשר, יש עוד הרבה אנשים בעם ישראל טובים שיכולים להיות שותפים בהצלה הזאת. אז אחד בכיס שלו, אחד בכל, כל אחד במה שהוא יכול, בשביל להמשיך את המקום הזה, בשביל שיבואו עוד בנות, שאני אציל עוד בנות. כל הרבנים מברכים אותי וכל הרבנים מעודדים. כשהיה רב כדורי חי, כל הזמן הייתי הולכת אצלו והוא היה אומר לי, אל תדאגי, השם ישלח לך שליחים. הולכת לרב עובדיה, אני הולכת לרב בצרי, אני הולכת לרב בניהו, הולכת לרב מרדכי אליהו, שהוא היה חי, כולם. מוסרת את עצמה לשם שמיים. לכן, היא לא נחה, לא יום ולא לילה. כל מגמתה, איך להציל את הבנות שלנו, בנות ישראל הכשרות, והצנועות, אהובות, נחמדות, שתלכו אחרי, שולד אחרי הערבים, ולכו אחרי ההבל ויבלו. והיא עושה כל יכולתה. לכן, המצווה הגדולה הזאת נתקפת גם לזכותכם. היא מוסרת נפשה בשבילכם. תעזרו לה, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם. את יודעת עכשיו כמה בנות יש במצב הזה?
לדעתי יש איזה 30,000. כתבן רב מאיר ביקרה במעון מיוחד שהוא קם כדי לקלוט אותן. הנה הכתבה. כמה זמן גרתי איתו? שנה וחצי. היו ימים שהוא אפילו, מרוב שהוא לא שמח עליי, הוא היה נועל אותי. זה היה נורא, וכולם שונאים אותך שם. את לא יכולה לבכות לא לאמא שלו ולא לאחות. כולם שמחים, כשהיא רעה לך. יש לו כברים הרבה יהודיות? המון. המון המון. מחנה המשותף, היחס. מגיעה אליי בחורה שאימא שלה ברמה מאוד גבוהה. אז שאלתי אותה, אבל יש לך הכל בבית. אז היא אמרה לי, את חושבת שיש לי את הכל. אם את אומרת שיש לי, אין לי שום דבר. לעולם לא קיבלתי נשיקה מאימא. היא אומרת, את האישה הראשונה שנתת לי נשיקה על הלחי כמו אימא. אם יבוא לי תורם, אני אפילו אקנה, יגיד לי תקני שטח ונבנה, אני אשמח מאוד על דבר כזה. אולי אתם תהיו השליחות. לא יודעת, שיבוא אחד כזה, אני לא יודעת. אנחנו לא יודעים מאיפה, אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים מי צריך לזכות, מי אנחנו סומכים עליו למעלה, אני לא יודעת כלום. אני אומרת את מה שהלב שלי אומר ומה שאני מרגישה, והלוואי ובעזרת השם נצליח פעם שיהיה לנו בית שלנו דרך שליחים. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר, תפילותייך מתקבלות שם. כאילו משיב רק המדימותיה של בת מלך שבוקרות את כל הרקים. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר, תפילותייך מתקבלות שם במרומים. אלוקים לא משיב רק של בת מלך שבוקעות את כל הרקים.